וולקאם לפינה השבועית של 3 מוצרים שסיימתי והאם ארכוש שוב. יאללה, בואו נתחיל. המוצר הראשון שלנו, קרם לחוט, שעות בבאדי שופ, זה גודל קטן, זה בריח קוקוס, which I love. זאת באריזה הישנה, יש כבר אריזה חדשה, ובגלל שזה ישן כבר אמרתי כדאי שנשתמש לפני שזה כבר נהיה פג תוקף. So, מת על ריח קוקוס, קונה שוב, ריח אוהב אולי זה מנגו, שבו אני משתמשת כרגע, אז תכף תראו אותו בקרוב, גם בגודל קטן, אז בטח אני מסיימת אותו ממש עוד רגע. anyway, אחלה קוקוס שבעולם, אוהבת בין הריחות האהובים עליי של The Body Shop. חד משמעית, ערכו שוב. יש לי עוד, אגב, יש לי כבר. המוצר השני שלנו, אני יודעת שהוא נראה שיש בו קצת, אבל זה לא, זה מים, כי אני מיליתי את זה במים אחרי שזה נגמר, כי הייתי צריכה לאיזה הפקה. anyway, זה ה-Blow and Go, Medium Control. בעצם אני מרססת את זה על השיער לפני שאני עושה פן, זה גם שומר לי על השיער חום, וגם ממש עוזר לי לכל התהליך של הפן עצמו. זה עוזר שלא יהיו שוונצים קטנים כאלה ושבירות של שיער, וזה קצר תהליכים לפן. לא יודעת מה זה sorcery זה, but it works. And I love it, ויש לי רק עוד אחד. לדעתי הפסיקו לייצר את המוצר הזה, וזה ממש בעיה. המוצר היחיד שראיתי שהוא דומה לזה, זה הוואו, אני אראה לכם. זה באריזה אנקיסטית, כי אני כל פעם ממלאה אחד קטן, אבל זה כאילו הכי דומה שמצאתי, אבל זה לא בדיוק עדיין אותו מוצר, כי זה יש פיניש ממש כזה גלוסי, ואת זה אני יותר אוהבת בקיץ, כי יותר אנטי לחוט. אני מתה עליו גם. ויש לי רק אחד אחרון עכשיו. And I'm really sad. מישהו יודע, יצא משהו שונה במקום בסגנון? כי זה אני כאילו צריכה לזה מחול. אפשר משהו גם בארץ? מוצר אחרון שלנו לשבוע זה הבלם מסיריפור הזה של Clinique Zero Cleansing Balm Moisturizing של בנילה קו. לא יודעת, לקח לי נצח לסיים אותו, אבל סל. עפתי עליו ברמות. עכשיו, יש לי עוד אחד מאותה חברה בריח אחר או משהו, לא יודעת, כאילו הצבע שלו ירוק או לא זוכרת, ואני מתרגשת לנסות. כל כך אהבתי אותו, ואני בדרך כלל בן אדם שמעדיף דווקא את השמנים ולאו דווקא אלה שממש מגיעים בלם, והוא פשוט הסיר בצורה מדהימה. הוא לא השאיר לי שמנוניות כזו בעיניים, הוא פשוט והשאיר לי את הפנים נעימות. וואו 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 וואו. עכשיו אני לא זוכרת בדיוק איפה קניתי את זה, זה made in Korea, אבל כתוב עליו כל המאחורה ביפנית. So, או שקניתי ביפן, או שקניתי לא, זה לא מטייוואן. או בארצות הברית באיזה מקום שמוכרים כאילו דברים קוריאנים, יפנים. בטוחה שיש את זה בכל האתרים שמוכרים מותגים קוריאנים, יפנים. אני לא יודעת. אבל זה משהו כזה, and I love it. אתם יודעים איפה עשיתי קנייה של כאלה? בפולין. אולי זה מפולין. anyway, מושלם. אני אנסה את השני גם, אני אראה מה אני אוהבת יותר, ובהזדמנות